היי, שלום וברכה. בנוגע לבני גד ובני ראובן, שהם ביקשו את המדשאות, את הנחלה מעבר הירדן המזרחי, מה הסיבה שמשה רבינו נתן גם לחצי שבט המנשה? הוא קיבל הרי שני חצאים בשני עברי הירדן, בארץ ישראל מהמערבי של הירדן במזרחי. מה הסיבה? וגם הטענה שמשה רבינו בהתחלה כעס על בני גד ובני ראובן שרצו להישאר במזרחי, אומר, לא הבנתם מה שעשו פה המרגלים? לעכב את עם ישראל מלהיכנס? אז אמרו לו, לא, בוודאי שלא. אנחנו נבוא, נלחם, ניכנס ראשונים. הסברנו שנה שעברה, אולי נשים ליק למטה בקאמנט, שבעצם בני גד ובני ראובן הם בעצם מתקנים את הרעיון הזה של המרגלים. הרי בדרך כלל כשעושים תשובה צריכים להגיע לאותו מקום, לאותו מצב, ובכל זאת להתגבר. זה בעצם מה שעשו. באותו מצב רצו להישאר במקום כזה שיש מדשאות ונוח, אבל תקנו בזה שבכל זאת נכנסו והיו חלוצים ראשונים להילחם. אבל חצי שבט המנשה לא ביקשו. למה נתן להם? לפני שנחזור לזה, ניגע בנקודה הזאת של השלה. הקדוש אומר שבהשגחה פרטית כל השמות של הפרשה זה שייך לזמנים שאנחנו נמצאים בהם. השבוע נקרא מטות מסע, שבוע שעבר קראנו פנחס. פנחס, כשקוראים אותו בתוך שלושת ימי המצרים, בשלושת השבועות, ימי המצרים, קוראים את פרשת מטות מסע באותו שבת, ביחד, מחובר. בואו נראה מה זה קשור לשלושת השבועות, ומה מיוחד כשיש פרשת פנחס מובילה לשני הפרשות האלה של מטות מסע שמחוברים. אלא מה? בואו נסתכל בפרשות עצמם מה הם לפי פשוטם. לפי פשוטם מדובר, בחלק הראשון מדובר שמשה רבינו מזהיר אותם, את בני גד ובני ראובן, איך אתם תעשו מה שמרגלים עשו. ובמסעי כתוב כל המסעות שעשו, וגם הזכירו את המקומות שהם חטאו נגד השם. השלה מביא את ההבדל בין מטות למעשה, שבמטות היה העניין הזה של פגם בנשמה, העניין של נדרים ושבועה, ומסעי מדובר על רוצח נפש, פגם בגוף. זה לפי פשוטו. בעומק יותר, מטות זה בעצם מראה על הסוד של הנשמה, הירידה של הנשמה לעולם. הרי זה כל השיעורים שהתחלנו איתם. מה התכלית והכוונה של הנשמה שיורדת פה למטה. ופרשות מטות מסע נמצאים דווקא בימי המצרים. ימי המצרים מי"ז שבט לתשעה באב, עניין מרמז עניין של הגלות, וזה עניין בדיוק המטרה שהנשמה ירדה פה לעולם. עכשיו נסתכל במילה מטות, אפשר לראות את שני הצדדים. מצד אחד, מה ההבדל בין שבט למטה? הרי בני ישראל נקראו שבטים ומטות, מה ההבדל ביניהם? שבט זה עדיין רך, מחובר לענף, מחובר לשורש שלו. אפשר להגיד עליו, זה הנשמה שעדיין נמצאת מחוברת לאלוקות לפני שירדה. מטות שמתרחקת ירדה פה לעולם. מצד שני, אפשר להגיד, מטות הרי זה מטה נהיה חזק, קשה, חזק, בתוקף. אז הרבי מחבר את שתיהם ביחד, נכון. ירדנו מלמעלה למטה, הנשמה לעצמה לא צריכה שום תיקון. ירדה פה למטה כדי להביא דבר שהיא בעצמה לא יכולה להשיג. ועל ידי זה שיורדת פה למטה, יש לה את המטות, הן מבחינה שהיא יורדת והן מבחינת החוזק. מסעי, הפרשה השנייה, מסעי, הן בעניין הזה שהיא עולה והן בעניין שהיא עושה את העבודה. על ידי איך היא יכולה להצליח לעשות עבודה פה למטה ולהפוך חושך לאור, זה על ידי התוקף והחוזק שיש לנשמה של עוצר הנשמה דווקא פה למטה. במיוחד השבוע, השנה, שאנחנו קוראים את פרשת פנחס. פנחס זה עניין של מסירות נפש. במסירות נפש אתה מצליח להגיע לדרגות כאלה שלמעלה מהגבול, למעלה ממה שאתה היית בעצמך יכול לעשות בכוחות עצמך. אז הנה יש לנו את פרשת פנחס, נותן כוח למטות ומסע, להצליח בעבודה של הנשמה פה למטה, הן בעניין הזה שהיא יורדת, והן בכוח ובתוקף של מטות
ועל ידי זה מסעי גם מצליחה בעבודה פה למטה, וגם מביאה דברים שהנשמה למעלה לא הייתה יכולה להביא בכוחות עצמה רק על ידי זה שהיא יורדת ירידה לצורך עלייה. עכשיו, בוא נחזור בחזרה, בנוגע למה הסיבה שחצי שבט המנשה קיבל בשני המקומות, ולמה משה בחר בהם דווקא במנשה, כי הלשון מנשה נשני, לא לשכוח אף פעם איפה אני נמצא. והרי אנחנו יודעים שלוש מלכים, קני, כזי וקדמוני, הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם 10 מלכים נגד 10 ספירות. אנחנו עכשיו כרגע עובדים על 7 מידות, זה 7 מלכים שנמצאים בארץ ישראל. אבל העתיד לבוא נקבל את כל 10, שזה מראה על מוחין, ומשה רבנו התחיל. הכוח, הרי משה רבנו עניין של נצח נצחי. הוא התחיל כבר לטפל ברעיון הזה של 3 הראשונות, 3 המוחין. עובדה שהוא שלח את שבט מנשה לקבל מעבר הירדן המזרחי. למה לא מספיק גד וראובן? הרי הם לא קיבלו בארץ ישראל. יש פה חיסרון מעט בעניין הזה שהם לא קיבלו בארץ ישראל. אבל מנשה קיבל גם בארץ ישראל לטפל ב3 המידות, וגם במוחין, כמו שמוסבר בקבלה. אבל זה העניין, התחלת הגאולה כבר התחילה על ידי משה. שורש וההתחלה כבר התחלנו את הגאולה. אז בעצם הפרשת פנחס, מוטות ומעשה, זה נתינת כוח להצליח פה בעבודה של הנשמה בעולם הזה. יום טוב.